עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. אהלן, ערב טוב. אנחנו כאן בכיכר הבימה, לב תל אביב. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן בלב תל אביב, בכיכר הבימה, והערב יש פה הפגנה אחרת, הפגנה של סטודנטים. אנחנו תכף נדבר על זה, בינתיים היא רק מתהווה, אנשים מצטרפים, בינתיים יש פה רק כמה עשרות. ערב טוב, מירב אלחדיף. ערב טוב, שמעון, מה שלומך? אני בסדר, מה שלומך? אני נישאת כאן על גלים, על גלי שמחה, קודם כל בגלל ההסכמים המדהימים שראש ממשלתנו הביא לנו. צריך להגיד גם מזל טוב לראש הממשלה. צריך לרקוד, ממש... אני רוקד על ריבונות. אני פחות מריבונות לא רוקד, אבל בסדר. אתה יכול לרקוד פה על המים. אם תבוא איתי, אני לא ישו, אבל בסדר. לאחרונה אתה... את יודעת, זו נקודה מאוד מעניינת מה שאת אומרת, כי יש תחושה שהם מצליחים לקבוע פה את סדר היום. כל הזמן. כל הזמן הפגנות, הפגנות, שאין סגר באירופה, המצב לא טוב פה, כשעושים סגר עכשיו גם על אירופה, מתברר ש... שמעון, מה הם רוצים ממנו? אני כל הזמן שואלת את עצמי, מה הם רוצים ממנו? אני אראה לך מה הם רוצים, אני אראה לך. ספר לי. הם רוצים כוח. ודאי. הם רוצים כוח. עכשיו, את דווקא פתחת יפה בעיניי, שיש פה מבול של הסכמים, יש פה את האמירויות, יש פה את בחריין. יש פה ניסי ניסים. צריך להגיד, מה שקורה עם סודן זה חלק מהתנאים לכינון יחסי השלום. כלומר, ארצות הברית צריכה להוריד את סודן מרשימת המדינות שתומכות בטרור, ואז גם סודן תעשה איתנו שלום. עכשיו, למה סודן חשובה בין השאר? לא משנה שהיא מדינה באפריקה, היא חשובה לים סוף, היא נמצאת במצרים לאתיופיה, היא נמצאת על הנילוס. בחרטום נפגש הנילוס הכחול עם הנילוס הלבן. אגב, בנילוס הכחול זורמים יותר מים, אבל אני לא אעלה אתכם בכל הפרטים הגיאוגרפיים. יש עוד סיפור שאנשים לא יודעים. סודן חשובה לנו לטיסות מישראל לדרום אמריקה. במקום לטוס על הים התיכון ואז לעשות עיקוף של כמה שעות, אנחנו יכולים לחתוך את זה. ולמה זה חשוב? כמו שראש הממשלה הסביר לנו כשהיינו בברזיל. יש אנשים שאוהבים לטוס. כי אנחנו פותחים שווקים חדשים, מירב. די. עוד שווקים, זה תורם לכלכלה. עוד עוצמה. עוד עוצמה. כנראה שהעוצמה הזאת, מירב, לא מתאימה לכולם. לא, אני חושבת שלהפך, ככל שיש עוצמה וכיף כלכלי, אז יש להם יותר על מה להתלונן, יש להם זמן פנאי, נשמע יותר הפגנות בקיצור. זה מתחיל להתחמם. כי הם לא יודעים מה, איפה לשים את האצבע. אבל צריך להגיד את האמת, יש אנשים שחווים קשיים, והעסק לא ורוד. כרגע אנחנו... כולנו בקשיים, מה זאת אומרת? לא, אבל יש... אתה לא בקשיים? אני בקשיים, אבל אני מסתכל למשל בערוץ 20, אז אני מקבל כל חודש... מעניין אם תצליחי לא לבעוט בזה בסוף. אני מסתכל כל חודש מערוץ 20, אני מקבל צ'ק בסוף החודש. נכון, אני לא, אני באה מהג'ונגל של האומנות. יש... שזה אנשים, תמיד ג'ונגל. אנשים למשל באומנות, אנשים עצמאים אחרים, מלא אנשי עסקים קטנים. מאוד קשה. מאוד יש מה... בעיה, אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה, אבל היא כלל עולמית. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים עכשיו לרכב על הבעיה שהיא במלא עולמית, לנצל אותה ולהגיד שהכל רע. כי לאנשים הכל רע, אז מאוד קל להזדהות, מאוד קל להזדהות עם זה. אבל זה לא פייר מה שקורה עכשיו, וקצת צריך לברור את הטיעונים של אנחנו עכשיו... צריך להגיד את האמת, ואני אומר את זה גם לצופים העיקריים שלנו, חברים. מדינות העולם ניסו שיטות שונות. בסוף פחות או יותר זה התחלה של הגל, כולם חוו גל ראשון, כולם יחוו כנראה בצורה כזו או אחרת גל שני. נדמה שגם נתניהו מקדים את ה... נכון, אנשים מסתכלים על מה שקורה, ולצערי הרב, אולי גם יהיה גל שלישי ואולי רביעי. אם נמשיך ככה זה ימשיך, אבל... ויטמין די את לוקחת? זה דבר לחיות לצד הקורונה, שאני נזכרת. היום נזכרתי. לא טוב, לא טוב. ויטמין די זה דבר מאוד חשוב. כן. בואי נראה ציוץ של אלדד בק לגבי ההפגנות, אם אפשר, אם הוא סיטסים, לגבי תמיכה בהפגנות ב... הנה, אנחנו רואים, קרן פרידריך הברט, הקרן הפוליטית של המפלגה הסוציאל-דמוקרטית בגרמניה, אחד משתי השותפות לקואליציה בממשלת הפדרלית ברלין, חוצה גבול ומתערב בפומבי מוחצן, בוטה בענייני הפנימיים של ישראל. תגידי לי, מירב, אפשר להאשים את בתי המשפט, ואנחנו מאשימים הרבה אנשים. בסוף ממשלת הימין נותנת שידרסו אותה, כולל נתניהו. נכון. איך גרמניה מאפשרת, נכון. איך מאפשרים לה להתערב, גם לממן הפגנות, וגם לעזור בארגון של הפגנות ממש. מה זה הדבר הזה? אני חושבת שבאופן כללי, לצערי אני אומרת את זה, גם נתניהו וגם ממשלות הימין בשנים האחרונות פשוט מפחדות להתעסק עם מי שהוא יותר מדי קולני. פשוט מעדיפים ככה לתת לגל לעבור, שזאת התערבות מאוד מאוד בוטה.
והתערבות שיכולה לשנות, אם אנחנו זוכרים את ימי קלינטון, וזו התערבות שיכולה לשנות פה את, את המצב הפוליטי. בואי נראה עוד ציוץ. בואי נראה עוד ציוץ כדי ש... הכי כיף ציוצים. אני רוצה, לא, אני רוצה להראות לך ציוץ שהוא בעיניי חוש הומור מדהים, שהיום הימין חגג ברשתות עליו. את רוצה לקרוא? בבקשה. היום בארבע צפויים אירועי מחאה מול בנייני קשת ורשת ברמת החייל בתל אביב, וכן מול אולפני החדשות בנווה אילן. מה הטענה? לסיקור מוטה לטובת ראש הממשלה בנימין נתניהו. ההתעלמות המבישה מהמחאה בכלל וממפגן הצוללות בשבוע שעבר בפרט. תקשיבי. אנשים מחפשים במה. לא, תראי, מרב, לא, אפשר להוריד את הציוץ. הנה, אותו לוקסוס שאני מדברת תראי. עליו, זה ככל שעולה על לוקסוס... מרב, להאשים, אז... להאשים... לא, תשמעי, אולי יעשו פה גם הפגנות נגדנו, שגם אנחנו נגד נתניהו, אני לא יודע. תשמעי, להגיד על ערוץ 2, 12 ו-13, והתאגיד... שמתעלם מהמחאות, שכל הזמן... שמתעלם מהמחאה בשעה שהוא פותח קו ישיר, ולהגיד שהוא נגד נתניהו... אני אגיד לך, זה לא רק הניתוק, זה, אני מתחיל לחשוב... הם לא נותנים להם אפילו פיפס שיהיה איזשהו מראית עין של איזון. אין יותר, זהו, הכל חשוף, הכל על השולחן. תקשיבי, הם פותחים, אנחנו, הם פותחים פשוט קו ישיר. תשמעת, יצא לי לארגן בחיים שלי הפגנות, לפעמים יותר גדולות, סיקור של שנייה, שם פשוט פותחים קו ישיר, כל השידור מופקע לטובת ההפגנות, וזה לא מספיק להם. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה, זה, זה לוקסוס, זה ה... סלטדש, ואתה יודע. תשמעי, זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. ערב טוב לאריה לבנה. ערב טוב, ערב טוב גם עסקים בבית. בוא תרים את הכל טיפה, לא שומעים אותך מספיק. ואת המיקרופון ליד הפה. כן. ערב טוב, ערב טוב, קוצרים בבית. יופי. אתה היום סימסת לי, סיפרת לי שתהיה פה את הפגנת הסטודנטים, ואז סיפרת לי סיפור מעניין שאני חייב להגיד לך, הוא מוכר לי מאוד אירועים בתחומים אחרים. מה הסיפור, אריאל? הסיפור הוא כזה, עכשיו יש פה הפגנה של ארגון בשם שלנו. ארגון שלנו הוקם ביולי האחרון, שזה ממש לא מזמן, וזה ארגון של בעצם של צעירי שתי תלם, של המפלגות שהתפצו מכחול לבן. עכשיו הם עשו טכניקה מאוד חכמה. הם בעצם... שלנו זה של יש עתיד תלם? כן, הם בעצם פרסמו את דפי הפייסבוק של המכללות והאוניברסיטאות, ציוצים כל מיני פוסטים כאלה שלהם שמלאים מהעמוד, ובראייה ראשונית, אתה חושב שזה דף מחאה של סטודנטים. לא קשור לפוליטיקה, לא קשור לכלום, גם לא מצוין בזה. וזה ארגון חדש, ולא היה אוניברסיטאות, לא מכללות, אז אנשים לא מכירים אותם, לא יודעים מי הם, כי לא הייתה מפגש חברתי הזה בכלל לראות אותם. אז מה שקרה, הם בעצם העלו עכשיו, הם העלו לרשת מחאה. במחאה רשום שלנו משהו, מחאת סטודנטים. בלי שום סימן פוליטי, שום אזכור, סטודנט רגיל לא יכול לראות את זה, לא יכול לזהות את זה. כלומר, הסטודנט רגיל חושב שנגיד התאחדות הסטודנטים הארצית מארגנת את זה, או שזה א-פוליטי? כן, או גוף שהוא, כן, א-פוליטי, לא קשור למפלגה. כן. אני חייבת להגיד שבחלק מהפקולטות, אז יש התערבות מאוד בוטה של, של מרצים וגיוס ליום האדמה. אני זוכרת שאני למדתי באוניברסיטת תל אביב. גיוס ליום האדמה? היום, וגם היום שאני לומד, כן, דניה ריינהרד, זיכרונה לברכה, הייתה עושה את זה. ואם הייתי יותר מבוגרת ולא כמו הצעירה, אני חושבת שהייתי פועלת באמצעים משפטיים, אני לא יודעת אם זה היה עוזר לי. אבל הייתי עושה את זה. נדמה לי שגם היום, אני לא יודע כמה את מוכנה לספר. וגם היום, אני לא רוצה לספר, אבל סיפרתי לך בתחילת ה... כן. אז אני אספר לכם, לא בשמה, באופן כללי. באופן כללי. באופן כללי, גם היום מרצים באוניברסיטאות שונות, והאוניברסיטה עצמה מרשה לעצמה לכתוב על אירועים ומעשים. מיילים לגייס כספים. מיילים לגיוס כספים, לאירועים שקשורים כולם לאיזה צד בעיה של המפה? ידוע. לא לימין. כמו שמישהו כאילו אמר לי, שלהם. אותי כוכבת, אין כוכבים בימין. זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. אין, לא יאומן. תגיד לי, ואתה פונה אליהם ומאיימים אליך בעצם בתביעה, כן. כשאתה פונה אליהם. אני בעצם פרסמתי פוסט בעמוד המחאה של סטודנטים נגד פוליטיזציה של ההתאחדות וכל מיני גופים שאמורים להיות בלי שום קשר לפוליטיקה. פרסמתי שם הפוסט, הסברתי לכל הסטודנטים שהוא, זה העמוד של שלנו, הם ארגון פוליטי. היה פה הפגנה פוליטית, הם יכולים להביא עכשיו חברי כנסת שלהם, כל מיני דברים כאלה. וכבר היו מקרים בעבר שההתאחדות היא בעצם התארגנה יחד עם מחאה שהיא נחשבת לא פוליטית, ובעצם מה שם הפוליטיקה ברמה מאוד גבוהה. נניח, מחאת האפודים הזוהרים, הצהובים, זוכר את זה של לפני שנתיים? כן. מי עמד בראש המחאה? לא יודע. ראו בכל הקבוצת וואטסאפ אנשי שמאל. וההתאחדות הסטודנטים שילמה על זה כסף, שילמה כסף מהכספי הסטודנטים לתוך המחאה הזאת. של כל הסטודנטים, גם הימניים. כן, אבל בלי שהסטודנטים ידעו על זה, שזה יוצא מהכסף שלהם. לא, הם לא יודעים. המחאה הייתה אנטי ביבי. וגם פה, אני חשבתי שאני אבוא למחאה, יהיה פה אנטי ביבי, דגלים שחורים וכל מיני כאלה.
כרגע אני לא יודע כל כך מה הולך פה. זה כמו שמגייסים את הצעירים, ואני חושבת שגם אפרופו ראינו מופעי מחול בהפגנות, ראינו כל מיני דברים כאלה. נכון. אני בטוחה שהמנהלים של המגמות מחול או המשחק פשוט מגייסים אותם. תגיד, זה מותר מרב אבל? מותר לאוניברסיטה להתערב ככה? ולהשתתף בכאלה מעשים פוליטיים? אנחנו יודעים את התשובה. העניין הוא שיש פה איזושהי חוסר מודעות עצמית של הצד הצודק, שהוא משוכנע שהוא צודק, הוא לא רואה את הגיבנת של עצמו, הוא משוכנע שככה בסדר, כמו למשל התערבות של כספים זרים ממשלת גרמניה. זה אותו מה שדיברנו מקודם. זאת אומרת, יש פה צד צודק וכל האמצעים קשרים למטרה הזאת של... איך אפשר לשנות את זה? איך אפשר לשנות את הדבר הזה? שרק צד אחד פה השתלט על המוסדות, השתלט על האקדמיה, השתלט על הכספים של זה. להתחיל לפרק את הכוח הזה, לפרק פנסיות תקציביות, לפרק את מה שנקרא הפרקליטות, שהם כל אחד ממנה את השני. זאת אומרת, לפרק את הגופים שיכולים לשלוט על הקרנות, הכל שיהיה מופרט. מה אתה אומר? אני גם חושב שהשר אלקין, שעכשיו הוא שר להשכלה גבוהה, אמור לפתוח איזה אגף שיהיה במשרד שלו, ובעצם כל הפניות הסטודנטים, כל הדברים בעייתיים, שבאמת המכללות ילימו ממין, שהוא באמת ידע את זה ויטפל בזה, כי יש הרבה מקרים בתוך האוניברסיטאות, המכללות. אבל גם כשהם יודעים לא תמיד הם מטפלים. מה עושים? באמת מה עושים? אנחנו באיזשהו לופ של כאילו אפיסת כוחות. צריך באמת לטפל בזה. זה, באמת, האוניברסיטאות ומכללות נשלטות באמת על, בצד אחד בלבד. אי אפשר לטפל בזה. אני אגיד יותר מזה, גם ההתאחדות הסטודנטים, היום שיתפו את המחאה הזאת. זה מחאה פוליטית של ארגון פוליטי, הם שיתפו את זה. אבל אני אגיד לך משהו מאוד מדהים. לפי התגובות, הם כנראה לא זו שזה פוליטי. בפרסום של המחאה, שהם פרסמו אותו, לא היה רשום אפילו את הארגון שלהם. אז יכול להיות שאפילו ההתאחדות עצמה התבלבלה, ולא שמו לב שזה פוליטי, מרוב שזה מוסתר. ומי ארגן את זה בעצם? יש עתיד, לא? כן, צעירי יש עתיד. אתה פחות שהם יתבעו אותך? כי הם אמרו לך אם אתה תהיה... הם שלחו לי הודעה בוואטסאפ ובפייסבוק, שהם מאיימים עליי בתביעה, שהם יגישו לי תביעה מחר בבוקר, אם אני לא מחכה את הפוסט הזה. אני אמרתי להם כל שקר שרשמתי, כל מה שלא נכון, תגידו לי, אני אתקן. הם אמרו לי משהו בתגובה, שיניתי את זה, אבל הוא אמר לי ככה, אני עדיין אתבע אותך, אבל אסור משתנה. בוגי אלון קשור לזה, שאלה? לא יודע מי קשור לזה, אני יודע שהצעירים קשורים לזה, אני לא יודע מי יושב ראש להם. אני רק תייקתי את העמוד שלהם, ותוך דקה מישהו ענה לי, אם הוא בתביעה. אני אומר, אני פתוח לשיח, אבל השמאל סותם את הפיות, לא יכול לדבר, אז הוא מהיר, רק בתביעות. אתמול היה דיון בכנסת לגבי החוק של אלימות כלכלית. את מכירה את זה? כן. יש לנו את חברת כנסת מיכל קוטלר על הקו? כן, היא על הקו. היא על הקו. אני על הקו, שומעים אותי? ערב טוב לחברת כנסת מיכל קוטלר. שומעים אותך? ערב טוב. רואים אותך גם. ערב טוב. את מכחול לבן, האם את מאוכזבת מתוצאות הדיון על אלימות כלכלית שהיה אתמול בכנסת? אני אגיד למה אני מאוכזבת. אני מאוכזבת בגלל רמת הדיון שהייתה בנושא כל כך חשוב וכל כך כאוב, נושא של אלימות כלכלית, שהיא רק עוד סוג של אלימות ביחסי כוחות, גם בין בני זוג וגם בכלל בתוך משפחות. ומטרת הדיון הייתה להעלות חוק שכבר בעצם עבר את הממשלה, אושר, והגיע לדיון מהותי, משמעותי, עם כל גורמי המקצוע. זה לא מה שקרה אתמול בוועדה. את יודעת למה אנשים לא אוהבו את זה? כי אתם בעצם אומרים שהגברים אלימים. שוב הגברים אשמים, נכון? הגברים אשמים שוב, לא? אני רוצה להגיד שמהשאלה שלך... שוב הגברים, הם פשוט תמיד אשמים בהכל. גם אתה פשוט לא קראת את ההצעה. ההצעה מתייחסת לבני זוג, גברים ונשים כאחד. יכול מאוד להיות שיש גם נשים שמשתמשות באלימות כלכלית כלפי גברים. גם זה לא בסדר, למען הסר ספק. מה זה אלימות כלכלית, חבר כנסת קוטלר? אני אסביר. בואי תדגימי לנו, כן. החוק מסביר את זה, והזלזול שהיה אתמול בוועדה של אלימות כלכלית, של בעל שאומר לאשתו עכשיו לא תוכלי לקנות שמלות, מעיד גם על הבורות ובאמת גם על הזלזול בנושא שהתרגום של אלימות, חייבים להבין, הוא לא רק אלימות פיזית. למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? מדובר בתופעה אמיתית. אם גבר, רגע, תני לה שלים שאלה. אבל זה לא עניין של גבר ואישה, זה בתוך יחסי משפחה. את אמרת עם גבר. את אמרת, את נתת דוגמה ולא סתם, את עכשיו אמרת עם גבר. את אמרת. סליחה, אתה שאלת למה שוב מעליבים את הגברים, או פוגעים בגברים, או מאשימים את הגברים, ואני תיקנתי ואמרתי שהצעת החוק, אני יכולה לסיים את המשפט?
אני תיקנתי ואמרתי שהצעת החוק, וחשוב לקרוא אותה, היא לגבי בני משפחה כולם. אני אומר גם שחשוב להבין שגם קשישים שמרמים אותם לפעמים ילדיהם בעצמם, יש מצבים קשים מאוד של בני משפחה בתוך המשפחה, ומדובר, החוק מאוד מאוד רגיש לכך, ואגב, הוועדה נועדה לדון במורכבות של הנושא, כדי להבין שכשיש אלימות... את הולכת לאזור הנוחות שלך. מוביל... את... רגע, רגע, את הולכת לאזור הנוחות, תני להשלים רק שאלה במחילה. אם ילד חלילה משקר את ההורים שלו, החוק די ברור בעניין של הונאה ושקר. אני שואל שוב ולא ענית לי על זה. אם גבר בא לאשתו ואומר לה, החודש הזה לא תוכלי לקנות שמלות כי אנחנו במינוס. נראה לך שזאת אלימות כלכלית, באמת. כלכלית. נו, באמת, אני כבר לא יודע נראה פה לך מה, שזה מה אלימות ומה כלכלית. לא. אני מציעה לך לקרוא את זה, הצעת החוק, ואני אומרת כלכלית? שבדיוק, בדיוק, קודם כל, החוק מפרט בדיוק מהי אלימות כלכלית, והחוק מאוד זהיר בלהבהיר, ואגב, לא הגענו לדון במורכבות שלו, ואלימות כלכלית היא לא אי אפשר לקנות קוטלר, השבוע, אני מדברת או אי אפשר דקות. לצאת למסעדה. אלימות כלכלית היא... אז אני מסבירה לך, שאלימות כלכלית היא ניצול לרעה של כוח, ניצול לרעה של כוח, גם בין בני זוג, בתוך היחסים המאוד מורכבים, ואני אומר שבתוך המשפחה, שנועד להיות אכן, קודש הקודשים של כל אדם, למה אין סוף? חברת הכנסת קוטלר, אתם מכניסות לקודש הקודשים של... בתוך מערכת יחסים משפחתית? סליחה, אבל... בלי לסיים משפט, כן, אתם, לכל משפט שגבר או אישה אגב, יגיד לצד השני, אתם מכניסים משפט ומשטרה. אם אישה, אני אעשה לך את זה נוח, תגיד לגבר, אתה לא יכול ללכת מחר למשחק, לראות משחק כדורגל, כי אנחנו נמצאים במצב כלכלי קשה, יש לו עילה לתביעה, זה אלימות. היא מנעה ממנו לראות משהו. זו איננה אלימות כלכלית. תראה, אנחנו נמצאים בעולם ובחברה ובמדינה שרק השנה נרצחו מתחילת הקורונה, 19 נשים על ידי בעליהן. אני באמת חושבת שברור לנו היטב מהי אלימות. רגע, זה נהדר מה שאת אומרת. כי אם את מדברת על אלימות ונשים שנרצחות, אולי תספרי לציבור יש כל מיני סוגי אלימות, אני מנסה לומר. רגע, אני מבין לאיפה את בורחת. באיזה מגזר נרצחו אחרי הרבה נשים? היא לא בורחת לשום מקום. ואיזה אלימות הופעלה עליהם? בבקשה. סליחה? באיזה מגזר נרצחו הכי הרבה? באיזה מגזר נרצחו הכי הרבה נשים? אני רוצה לומר משהו. ובאמת, הסגנון תשאול הזה, אני לא רגילה אליו, כנראה שאני לא מתראיינת פה מספיק. זה לא מגזרי, זה לא פוליטי, זה לא מתוך פוזיציה, זה לא נושא של גברים או נשים. זה ממש לא מגזרי. למדינת ישראל יש אחריות. מיכל קוטלר. אבל אתם, כשאתם כן, רוצים, למדינת ישראל, שאלה. אני לא, לא יודעת מי מיכל, זה אתם, כשרוצים, אני ממש לא עונה בשם אני, אתם, אני רק בשם שמי. אני אגיד לך מי, את מכוחה לבן וזה שמאל. כשרוצים, אומרים, יודעים להגיד על החרדים שהם לא בסדר בקורונה, ואומרים יותר נדבקים. כשיש נרצחים במשמע מאוד מסוים של נשים, אתה אומר כל כך הרבה דברים, אני שמאל, אני, אתם שותקות. כחול לבן זה שמאל, נגד החרדים, בעד ה... תקשיב, באמת, אם רצינו לדבר על החוק למניעת אלימות כלכלית, אני אשמח לדבר עליו. אם זה קו הרעיון, אתה לא מכיר אותי, אינך יודע מה עם דעותיי, שום דבר, והערימה של הדברים שנאמרו עכשיו, אני בכלל לא יכולה לענות עליהם. החוק, סליחה, החוק נועד להתמודד עם... ממש, אז מותר לדבר על זה, רק לא דיברנו על זה אתמול בוועדה, וגם היום ברעיון הזה לא דיברנו על החוק עצמו. דיברנו על הפוזיציה, ודיברנו על הפוליטיקה, ודיברנו על גברים נגד נשים, ולא דיברנו על שום דבר שקשור לתופעות האלימות בחברה הישראלית. אתם רוצות ליצור מצב, אתם רוצות ליצור מצב, שכל אישה תוכל... אתם יוזמי החוק, כל מי שמצביע בעדו, אז עכשיו אני גם מייצגת את כל הנשים במדינת ישראל? וואו. ברור, לא, לדעתי נשים רבות מתנגדות לזה. אני אומר רק שמי שתומך בחוק הזה רוצה ליצור מצב שכל אישה, מתי שהיא רוצה, יהיה לה שוט מול הגבר שלה, מול הבן זוג שלה, והיא תוכל להתלונן עליו במשטרה. חוקי, אז אתה היית משתלב מצוין במה שקרה בוועדה אתמול בדיוק במילותיך אלו, ואני מציעה שתראיין את מי שמסכים איתך, כיוון שאתה לא רוצה להכיל דעה שאולי סבורה מעט אחרת. מי שהולך כרגע לאזור הנוחות זה בעצם אתה, ואתה משקף בדיוק את מה שקרה בוועדה אתמול, כשבאמת הבורות השתלטה על הדיון. אני מציעה שתקרא את הצעת החוק, ואני אשמח לשוחח עליה אחרי שתקרא אותה, ונוכל לדבר על מהם האתגרים של החברה הישראלית בכלל, ומהם האתגרים כשיש מאבקי
בעלי כוח, ויש צד מוחלש, לא אכפת לי, אגב, אם הוא ערבי או יהודי, אישה או גבר, יחסי כוח שבהם הכוח מנוצל לרעה כדי להפעיל כל מיני סוגים של אלימות, בין אם היא פיזית, בין אם היא מילולית ובין אם היא כלכלית. תודה רבה על ההזדמנות. תודה רבה לך, אני אשמח שתבואי לפה והיינו עושים רעיון יותר רחב. אבל ערב טוב, תודה רבה לך. אני אשמח. אנחנו נצא לפרנסה. ערב טוב. שתי דקות ונחזור לפה. אל תלכו. חזרתם עלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב עם יואב יצחק, עורך ומול, מחלקה ראשונה, News One. האתר הנפלא ביותר. הצלחת. אתר מעולה וברור שמומלץ לכולם לעקוב אחריו למי שעוד לא עשה את זה. יואב, אתה חושף שוב, באמת צריך להחמיא לך, אתה באמת אחד הסקופרים הגדולים שיש. אתה שוב חושף סיפור על שי ניצן. בוא אני נותן, אתה תעשה את זה הכי טוב. ספר את הסיפור. הסיפור שאנחנו חושפים היום הוא שסגן ראש מח"ש, משה סעדה, שיגר מכתב לנציב תלונות על מייצגי המדינה בערכאות, דוד רוזן. במכתב הוא מטיח האשמות חריפות מאוד בשי ניצן, והוא טוען במכתב ששי ניצן, מדבריו עולה, כן, מהמכתב, ששי ניצן שיבש הליכי חקירה ומשפט בנוגע למפכ"ל המשטרה יוחנן דנינו. הוא חושף במכתבו שבפגישה שהייתה בהשתתפותו, יוחנן דנינו הוא חברו מהצנחנים, כן, יוחנן דנינו הוא חבר מאוד קרוב, יוחנן דנינו הוא חבר מאוד מאוד קרוב של שי ניצן בהיותו פרקליט מדינה. הוא חושף שבפגישה שהייתה בלשכתו של שי ניצן, בפגישה הזו השתתף גם כן אורי כרמל שהיה באותה עת ראש מח"ש. באותה פגישה הם דנו בחקירה מסוימת, והתגלה בתוך כדי החקירה נגד רוני ריטמן. אותה חקירה שנפתחה בעקבות תלונה שהגישה קצינה צדיק על הטרדה מינית. באותה חקירה התגלה שלמפכ"ל המשטרה, כן, יוחנן דנינו, היו יחסים אישיים מאוד בעייתיים מאותה קצינה. ועלתה שם השאלה, הקצינה טענה שהיא דיווחה לדנינו שרוני ריטמן הטריד אותה מינית, והיא דיווחה לו על כך, והיא גם הפצירה בו לא למנות אותו ולא לקדם אותו לראש להב. למרות זאת הוא עשה זאת. וזה גם מוקלט. ובחלוף, כן, הזאת. ובחלוף זמן הוא ככה התכחש לעניין הזה, כאילו שהוא לא הוזר ולא ידע מהפרשה הזו. בדיון שהתקיים בלשכה של שני צהן, הסתבר שהוא כן ידע, והם, כן, משה סעדה ואורי כרמל הגיעו ללשכתו של שי ניצן עם מחקרי תקשורת, עם תרשומות, כן, של שיחות שהיו בין הקצינה לבין דנינו. מה עשה שי ניצן? תוך כדי פגישה איתם, בתעוזה שלא תאמן, הוא מתקשר לדנינו, כן, מלשכתו, ומודיע לו שיש מחקרי תקשורת. יש לך את ההקלטה של זה? זאת אומרת שיש חשדות, כן? הוא אומר שיש ראיות לכך, שבעצם ראיות שמעלות חשד לעבירות פליליות מצידו, כן? והוא מדליף לו את המידע הזה, והוא גם מודיע לו שיש חקירה בנושא הזה. זה נקרא שיבוש הליכי חקירה ומשפט. יותר מזה, באותו מעמד, הוא מחליט שצריך כן לקיים את לגבות ממנו עדות, כן? אבל הוא מזהיר גם את אורי כרמל וגם את משה סעדה, ואומר להם, וגם את דובי שרצר מאוחר יותר, ומורה להם, כן, שלפני שחוקרים את דנינו, לגלות לו, להדליף לו, כן, שיש קלטת, כן, שיש הקלטה, שהקצינה צדיק הקליטה אותו במקום, כן, בפגישה האישית שהם היו בה, שהיא הקליטה אותו כשהיא דיווחה לו על אותה, על אותו עניין עם ריטמן. זאת אומרת שהיא הזהירה אותו מראש. תגיד לי, זו מדינת חוק? כן. מה אתה מתאר לי פה? ההדלפה הזו, זו מאפיה. זו מאפיה. זו מאפיה. לגמרי מאפיה. עכשיו, אני רק אשלים... אנחנו לא יכולים להזדעזע יותר. כן, אני רק אשלים ברשותכם את העניין הזה. אבל זה לא הכל. למרות שהוא הורה להם בעצם לגלות לו, להדליף לו, לפני החקירה שלו, כדי שלא ייכשל בעדות שקר, הוא הורה לאחר מכן להעביר את התיק הזה לטיפול משמעתי. אבל לא נגד דנינו, אלא נגד רוני ריטמן. והשוס פה, הדבר הלא יאמן הנוסף, הוא הורה להם להעביר את כל התיק ואת כל חומרי החקירה, למעט חומרי החקירה והמחקרי תקשורת שמוכיחים את הקשר הפסול שיש בין דנינו לבין אותה קצינה צדיק.
והורה להם להסתיר את זה, לשמור את המידע הזה בכספת, ולא להעביר את זה לקצין הבודק מטעם המשטרה. האם שי ניצן, האם שי ניצן מגיב להאשמות האלה? שי ניצן לא הגיב להאשמות הללו. אני גם לא פניתי אליו, כי אני לא כל כך אוהב לקבל תגובות של שקרנים. כן. אתה קורא לשי ניצן שקרן. שי ניצן הוא שקרן מועד, שקרן סדרתי. אתה יודע, השר הקודם, כן, השר הקודם. רואים אותו ברעיונות, הוא כל כך... שר המשפטים הקודם, אמיר אוחנה, הוא טען שבפרקליטות, כן, יש פרקליטות בתוך פרקליטות. ואני אומר לכם, רבותיי, יש פושעים בתוך הפרקליטות, ואחד האנשים שהם ממש פושעים. זה שי ניצן, משל פרקליט המדינה. אני פה די חדש בתקשורת, זה האמת, אני כמה שנים פה. אתה באמת ותיק במלוכה, ואתה באמת דוגמה ומופת לעיתונאי. לפרטי פרטים. כשאתה מסתכל פה על הסיפור הזה, מה אתה אומר לעצמך כאזרח נאמן של המדינה, כשאתה רואה את הדברים האלה, מה אתה אומר לעצמך? אני אומר שאין סיכוי לשנות שום דבר אם המערכת הפוליטית לא תתעשת ולא תעשה את מה שצריך לעשות. משום שהסיפור הזה שאנחנו מספרים הוא רק אחד מיני רבים. יש המון המון עניינים שנוגעים לשי ניצן ולבחירים אחרים בפרקליטות ובמשטרה וגם במערכות אחרות, אבל הנושאים הללו לא מטופלים, משום שיש פה צוואר בקבוק, והוא היועץ המשפטי לממשלה. במקרה הוא הזה... הוא הבעייתי או שי ניצן? אני כל הזמן מבולבל. אני חושב... לא משנה, מי הבעייתי בעיניך? כולם אותו דבר. כן. הנה, עכשיו הגישו לא, את זה לבדיקה... את זה. רגע, כן. אבל הגישו את זה לבדיקה של דוד רוזן, שלכאורה הוא אמור לטפל בזה, והוא לא יכול, אין לו שום... הוא לא יכול, אין לו שום סמכות בנושא הזה. אבל מי בעיניך הבעייתי? אני חושב ש... שנלקט גנב, כן? והשוטר או החוקר או השופט לא ממצא איתו את הדין, אז הוא הופך להיות הבעיה, לא אותו גנב. אני חושב, במקרה הזה, כששי ניצן עושה את הדברים הלא יאמנו אליה, והוא לא היחיד גם כנראה, בזמנו, גם הנציבה הקודמת, הילה גרסטל, טענה טענות מאוד מאוד קשות נגד שי ניצן. היא נמלטה. היא טענה שהוא משקר, והוא משבש הליכים, והוא עושה דברים שלא יאמנו. משטרה שמוחקת המלילים. ומי שגונן עליו, זה יהודה ויינשטיין, שהיה היועץ המשפטי לממשלה בתורו, ולאחר מכן, אביחי מנדלבליט. אביחי מנדלבליט, שאתה יודע, יש שם משחק של לאחוז, כן? שרק שבוע שעבר... במקומות הרגישים זה של זה, כן? כן. זה לא רק בגרון, זה במקומות יותר נמוכים. וזה נמשך עד היום, משום שיש פה... שים לב, דוד רוזן, הנציב, הוא זה שהיום בודק את הפרשה הזו שאנחנו דיברנו עליה עכשיו. אבל אין לו בכלל סמכות. יואב, הוא יכול מקסימום לבדוק ולהמליץ המלצות. מה אנחנו עושים בתוך הלופ הזה, שאף אחד לא יכול לעשות שום דבר? לא מנדלבליט שאמור להיות היועמ"ש לכאורה. והוא גם פרקליט המדינה, הוא הכול. הוא פרקליט המדינה, ואף אחד לא יכול לעשות שום דבר. והמערכת הפוליטית, מה היא יכולה לעשות? האם לפרק מערכות? האם... תגיד לנו, תן לנו רעיון. אני חושב, תראו, אני יכול לומר לכם דברים שאני עשיתי. בזמנו, היועץ המשפטי לממשלה דאז, יוסף חריש, עשה דבר שגם כן לא יאמן. הוא עיכב הליכי חקירה של עורך הדין עמי בן ססון, בתיק שהבן שלו, גלעד חריש, היה מעורב, היה אמור למסור עדות, בתיק שהיו שם עבירות פליליות, שגלעד חריש היה מעורב בהן. כן. בצורה מאוד מאוד ברורה. יועץ משפטי לממשלה מעכב הליך... כאשר השם של הבן שלו מופיע בכתב אישום בעמוד הראשי. אבל אנחנו כל הזמן רואים את זה. אנחנו חייבים לסיים, אני חייבים לסיים, אני מצטער, אבל העורך אומר לי לשאול אותך, אם כחול לבן מקדמים עכשיו בחירה פרקליט מדינה. ואז אני הגשתי עתירה לבית המשפט העליון, אני הבאתי לסילוק שלו מכהונתו כיועץ משפטי לממשלה. פה הממשלה צריכה להתכנס, צריך אני קורא למי שיכול ומעוניין להגיש תלונות לממשלה, לא, כן, גם כולל לראש הממשלה החלופי ולראש הממשלה ולשרים ולדרוש להדיח אותו מהתפקיד שלו, והם כמובן לא יעשו את זה, ואז לגשת עם עתירה לבית המשפט העליון. אני רוצה לשאול אותך בקצרה, למה לא ממנים מפכ"ל? ממנים פרקליט מדינה כי כחול לבן דורשים? למה הליכוד, השר לביטחון פנים אוחנה, לא ממנה מפכ"ל? ראה, זה פשוט, בעיניי, זה דבר לא תקין. אני חושב שצריך למנות פרקליט מדינה. צריך למנות מפכ"ל משטרה, צריך למנות כל הבעלי התפקידים הבכירים, אבל יש פה בעיה. כחול לבן לא מקיימים את ההסכם הקואליציוני. בהסכם הקואליציוני נאמר בצורה מפורשת, וזה אגב הסכם קואליציוני שעבר את, אפשר לומר, אישרור כזה או אחר של בית המשפט העליון, כן? וההסכם קובע שממנים מקימים ועדה, ועדת מינויים, כן? שהיא תקבע כללים מסוימים, וימנו את שורה של בכירים שהיום חסרים בשירות הציבורי. וזה לא נעשה. וזו אשמה, גם של נתניהו, גם של בני גנץ.
יואב יצחק התותח, תודה רבה לך. אנחנו נשמח שתבוא לנו יותר. תודה רבה. יואב, לפעמים. הרבה. יואב, תבוא יותר, תתרצה. חברים, אנחנו רוצים לפרנסה. תשמעו אחרי זה עוד סיפורים. אולי יואב ייתן לנו עוד דברים מדהימים. יש עוד סיפור על ה... כל פעם נביא דברים משוגעים. ממש. פרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים בכיכר רבין, הפגנת סטודנטים כאן, ואיתנו דוקטור גלעד שנהב, מנהלת מחלקת קורונה משותפת, שיבא ובית חולים הרצוג. אפילו זכרתי. אני רוצה לשאול את הצד שלכם, איך אתם כצוות רפואי מסתדרים, אני רוצה לשמוע על הלחצים שלכם, הפיזיים, הנפשיים, ומה קורה במחלקות מבחינתכם. אז קודם כל אני רוצה להתייחס למושג צוות רפואי. אוקיי. חשוב לי לחדד, כשאנחנו מדברים על צוות רפואי, אנחנו מדברים על הצוות של המחלקות הפנימיות, גם מחלקות טיפול נמרץ, אבל בעיקר מחלקות הפנימיות. זה לא גניקולוגיה ואף אוזן גרון ועיניים. רוב העומס, רובו ככולו, נופל על המחלקות הפנימיות. ספציפית, המחלקה שאני מנהלת היא מחלקה סופר מיוחדת, היא מחלקה גריאטרית. הגיל הממוצע של המאושפזים שלי הוא 87 ומעלה. יש לי גם פציינטים בני 100, 103. באופן, ומחלקה סופר מיוחדת, הם נמצאים אצלנו שבועיים, שלושה, זה שליחות יוצא דופן. קודם כל, כל הכבוד, באמת, כולנו מסירים את הכובע, באמת, סחתן, באמת. אני לא רוצה לדבר בשם עם ישראל, אבל כל הכבוד לכם. אני רוצה לשמוע מה המצב הפיזי במחלקות. זאת אומרת, הן מפוצצות, הן מלאות. אני חושבת שאולי בבתי החולים הכלליים העומס קצת יורד, אין מה לעשות. סגר עובד. אנחנו במערכת הרפואית ובמחלקות הפנימיות מנצלים את זה כדי להיערך לחורף ולגל השלישי שיגיע. אני משוכנעת שגם נגיע לגל שלישי. גל שלישי וגם גל רביעי. נגיע לגל שלישי וסגר שלישי. אין לי ספק. אנחנו לא יודעים מתי הקורונה תהיה פה, צריך להגיד את האמת. הקורונה תהיה פה. הקורונה פה ולהישאר, זה השאלה שלנו, אם אנחנו נוביל את הקורונה או הקורונה תוביל אותנו. אז אני רוצה לשאול אותך דווקא את אלה שרואים אותנו ולפעמים לא מרגישים טוב. פתאום יש להם שיעול, או יש להם סימן אחד. מה צריך לגרום לבן אדם להגיד, המצב שלי מתחיל להיות בעייתי, אני צריך לבוא למיון. אוקיי, אז קודם כל אני אומרת, יש ספק, אין ספק. יש לך איזשהו סימפטום, אתה חושב, אתה זה, תעשה בדיקה, לדעת. אוקיי. מה הסימפטום העיקרי שזה מתחיל איתו? הסימפטום הכי אופייני זה באמת העיבוד חוש טעם וריח, אבל זה קורה ב-20%, 30%, 40%. כלומר, אם לא איבדתם חוש טעם וריח, זה לא אומר שאין לכם קורונה. אבל מתי אני צריך להגיע לבית חולים? אז אני אומרת, קודם כל להיבדק. אני גם חשוב לי לציין שיש היום הרבה בדיקות, כמו הסופיה וכל מיני בדיקות מהירות, שהן לא מספיק הבחנתיות. כלומר, לכו להיבדק בקופות החולים, במד"א, בבדיקות הרשמיות, ולא בכל מיני בדיקות מסחריות שמציעים. כי הבדיקות האלה לא מספיק מדויקות. הן לא מספיק מדויקות, לא ניכנס עכשיו לאפידמיולוגיה, הן בדיקות מצוין. אם אמרת אפידמיולוגיה, סליחה שאני קוטע אותך, מותר להגיד שמערך אפידמיולוגי הוא קשקוש? שאלה קשה. כרגע, כשהמערך האפידמיולוגי הוא טוב כשיש אחוז תחלואה נמוך. ברגע שאחוז התחלואה... ואנחנו מסוגעים אותו טרייסבול, ואנחנו יודעים לעקוב, נכון, ואנחנו יודעים נגד מי. כשהמחלה נמצאת בכל מקום, אין ערך למערך האפידמיולוגי. תודה רבה, צופים יקרים, צחקתם עליי. הנה, תגידי לי, אני רוצה לשאול עוד. אנשים מבוגרים רואים אותנו. מה הדבר הכי חשוב שאדם מבוגר במיוחד, ובכלל צריך לעשות כדי לא להיפגש אותך, למרות שאת אישה נחמדה מאוד? אני חושבת שאנשים מבוגרים צריכים להמשיך לחיות, צריכים לצאת מהבית, לטייל על שפת הים, בפארק, בכל מקום. מסכה? עם מסכה, עם שטיפת ידיים, עם ריחוק חברתי. חוסן נפשי הוא לפעמים הרבה יותר. אבל לא להיות כלואים בבית. אני רוצה להציע הצעה. דוקטור ריקלין, בסדר? לאימא שלי. שמעון פרס היה לוקח כל בוקר כפית של לימון כדי לנקות את הגוף שלו מזיהומים. אומרים שזה עוזר לאריכות חיים. האם לדעתך במצב של קורונה שווה לקחת כפית לימון בבוקר? זה מזכיר לי בדיחה. תלכי איתי. שבאו לדוקטור ושאלו אותו, אם אני אמנע מסקס, אוכל בריא, ועשה מלא מלא ספורט, ואני אגיע לגיל 100? לא, אבל אתה תרגיש ככה. לא לימון?
זה לא, לא תרופות, סבתא. אתה שאלת, אותי, אתה שאלת אותי קודם מה הסימנים ללכת לבית חולים, מה הסימונים לפנות למיון. כשהדופק עולה, כשהסטורציה או קושי בנשימה, אם אין לכם עד סטורציה מופיע, מתחילה לאבד נשימה. לפנות לחדר מיון. זה מיד לחדר מיון. כן. אוקיי, ויטמין D לסיום, מה את אומרת? אין מספיק הוכחות. את לא לוקחת ויטמין D. אני לא לוקחת. ויטמין C, אבץ. אני יוצאת לרוץ בשמש, הכי בריא. אפשר עוד מילה לסיום? כן, מילה לסיום, בבקשה שלך. התחושה שלנו במחלקות הפנימיות מאוד מאוד קשה. אנחנו מרגישים ש... תראה, אנחנו לא הציבור שנצא להפגנות, השבתות, כמו ציבורים אחרים שאנחנו מכירים, במערכת החינוך למשל וכו'. אבל התחושה היא מאוד מאוד קשה, כי... שהחלטות רפואיות, בריאותיות, חברתיות, כלכליות, קריטיות, מושפעות היום משיקולים פוליטיים. פוליטיים ולא עניינים. ואני אומרת, אנחנו עושים ככל יכולתנו להיערך, אבל מאוד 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 קשה לנו. לא, לא, אין לנו זמן. דוקטור שנב, תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה לך שעזרת. בבריאות לכולם. אמן, אמן. תודה רבה ושנה טובה אם לא איחלתי לך. אנחנו נצא שוב לפרסומות. אם אני מבין נכון את מוסי. אני מקווה שאין. ותחזרו להן, כי תכף יהיה פה קובי פינקלר, ויספר לכם מה הצעה לעשות אתמול בלילה. רמז, זה מאוד מעניין. דקה. חזרתם אלינו, הבימה, מרכז תל אביב, ערב טוב קובי פינקלר. ערב טוב. תקיפה משולשת אתמול בלילה של צהל? לפחות שתיים, אני יכול לאשר אותה. מה אתה מאשר לי? מה אתה נותן לי? את עזה ואת יהודה ושומרון. כן. סוריה אתה לא מאשר? סוריה אני לא מאשר, אבל מדינה כלשהי פעלה בסוריה בלילה האחרון. מה לא... מדינה כלשהי עשתה שם? פוצצה המבנים ועמדות של הצבא הסורי, וגם בית ספר, שבחסותו השתמשו אנשי החיזבאללה ואנשי הכפרים כדי לעזור לחיזבאללה עם מידע מאוד ממוקד על חיילי צהל, שכן החיזבאללה הבין שמלבנון לא תבוא לו הישועה, הוא לא יהיה מסוגל, הוא לא מסוגל לפחות במאה הימים האחרונים, כן, שמעון ואורי, מרב, אל חדיף, נכון, לפעול, כיוון שכבר מאה ימים היה צבא בקולנות, כולל הבן שלך, ולכן עברו לגזרה אחרת, וצהל אומר להם, כולל, אני אומר את המילים אומר, או מישהו עשה את זה, הם פרסמו כרוזים בלילה, דרך רחפן, הטילו אותם, אחד החברים שלי ממג'ה שמס, שלח לי אחת הדוגמאות הלילה הזו לפנות בוקר, שבו הם קוראים לאנשים, אם אתם תמשיכו לשתף פעולה עם אנשי החיזבאללה, סופכם יהיה רב אמר. המלחמה באיראן. תשמע, אני רוצה לדבר איתך על המנהרה המבוטנת המדהימה שהתגלתה בעזה, אנחנו נעשה את זה קצר. אני רואה את מערכת הביטחון שמרגיעה שהמנהרה לא חדרה את, את המכשול, שהמכשול הוכיח את עצמו. אבל פינקלר, אתה מבין היטב שבין הקו שהוא הגבול, לבין קו המכשול, חיילי צהל שועים. המנהרה הזאת יכלה לשמש חטיפות, לחטיפות. אמרתי כאן אתמול בערב בכיסא הזה, שהמנהרה הזאת מצויה, שמעון ומרב, 200 מטרים ממוצב צבאי. למור, אם האנשים האלה שמפגינים עכשיו מאחורינו, מכאן, מהבריכה הזאת, יוצאת לחבוליה של מחבלים, של הנוקבה, זה ככה זה נקמה, נקרא, של החמאס, הם בתוך דקה אחת במיומנות שלהם מגיע למוצב הצבאי. קובי פינקלר, אנחנו פשוט צריכים לסיים עם הבן של אורי דן, אז תודה רבה לך. נהיה במהדורה. אני אדבר איתך עוד הרבה, יהיה במהדורה, גם בביקור של גנץ בארצות הברית. תודה רבה. תודה. בוא, אורון. בוא, אנחנו נעשה את החילוף תוך כדי. אנחנו מביאים לפה את הבן של אורי דן, שאנחנו תכף נדבר מילה עליו, אחד מגדולי עיתונאי ישראל, שלצערי רק טיפה נשתכח במיוחד, אני רוצה להגיד לך, צחקו עליו, קראו לו שופר, שתדעי, קראו לו שופר, והוא עמד על העקרונות שלו, הוא נשאר בקשר עם אריק שרון, אבל כשהיה את ההתנתקות, הוא אמר לאריק, זה לא, הוא אמר את דעתו, נכון. היה איש משכיל, אינטלקטואל. להזכיר שהוא חשף את זה, שמי תותח, ש... אמיתי, חשף המון חשיפה. ואנחנו מביאים אותו בגלל הסדרה שעת נעילה בערוץ אחד, על מלחמת יום כיפור, וראינו, אני ראיתי ציוצים מאוד יפים של אורון, שמצייץ איך אבא שלך מתריע על מלחמת יום כיפור ובעצם חוזר בניגוד לדעתו של האורך לארץ. בדיוק. ספר את הסיפור. אנחנו היינו בשליחות בבריסל, רק התחלנו אותה בסוף שנת 72. אבא, אתה יודע, לאורך זמן, התחיל לחשוף, לקבל כל מיני ידיעות, לראות דברים, לשמוע דברים, ואז באפריל... וגם במאי 73 הוא מפרסם שתי כתבות
זה מה שנתנו לו, מה שאישרו, אבל אני מניח שהוא כתב יותר. במעריב. ושם הוא מדבר על שקרון הכוח של סדאט, על זה שהוא התפתה לפתוח במלחמה וכו' וכו'. הוא זעק, כאב, דיבר, בכל מקום שהוא רק יכול היה. ואז... אבל זה הרס לשמאל את המציאות, את תחושת המציאות היפה, המתוקית, חמודית, ש... זה לא כיף להיות עוכר ישראל, בקיצור, זה לא סבבה להיות עוכר ישראל, נביא זעם, עוכר מסיבות. הוא התייצב אצל דיסנצ'יק, עורך מעריב, ואמר לו... עידו דיסנצ'יק. לא, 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 אריה דיסנצ'יק, זה אבא, לא, אבא, איש מדהים, שאני יכול אפילו לזכור אותו, אמר לו, תהיה מלחמה, אני חוזר לארץ מקומי פה. אתה, אם אתה רוצה, אתה יכול לפטר אותי. דיסנצ'יק, שאהב אותו מאוד, אבא היה בן טיפוחיו, הסתכל עליו כאילו הוא משוגע. הוא באמת חשב שאבא ישלגע. אנחנו חזרנו, נחתנו בארץ ב-31 לאוגוסט 73. על דעת עצמו של אבא. חד וחלק. אני פה. שבועיים לפני המלחמה, בשישי בערב, הוא היה במסיבת יום הולדת אצל חברים. ושם הוא אחר, הוא אמר את מה שאמר. שוב, רס השמחה. החברים ביקשו שהוא לא יבוא יותר לשם. מדהים. ההמשך ידוע. כמו שהוא אמר את דבריו על הגירוש, על ההתנתקות, גם שם הוא צדק. גם שם עוד כמה מקומות. הוא פשוט עדות לזה שתמיד בשמאל יש אפס, באמת, ציון בבוחן המציאות. זה לא אפס בבוחן המציאות, כמו שהם מנסים הרבה פעמים להתעלם מהמציאות. נשאר בצפה שלהם. גם באוסלו זה היה, אבל מה שרציתי להגיד עוד, שלאחר המלחמה הוא בא לדיסנצ'יק, זה כאב לו, הוא בא לדיסנצ'יק, למשרד האורך, ואמר לו, הוא אמר לו, מר דיסנצ'יק, מה אתה חושב עכשיו? מי משוגע? וזה, הוא התכווץ בכיסא. גם אותם חברים שסילקו אותו במסיבה, כמובן, במשך השנים. בוא נדבר טיפה על אבא שלך, אני רוצה... ורגע, ודבר אחד, אפרופו אחר מסיבות, אחר מסיבות, אפרופו, אוסלו, למחרת אוסלו, בעיתון שלו בניו יורק, הוא פרסם שהוא מעולם לא היה בהלוויה כל כך שמחה של המדינה שלו, ודיבר על טילים, על אשקלון. הוא אומר, אני שומע דיווחים, יצחק רבין לא שומע, זה היה כתוב שחור על גבי לבן. אני זוכר. הם מסרבים, לא בגלל, פשוט זה לא מתאים להם למה שהם רוצים לחשוב. אתה מרגיש שקצת שכיחו מהזיכרון את אבא שלך, שהיה באמת, לדעתי, אחד מגדולי עיתוני ישראל. להזכיר שהוא חשף המון המון דברים, שהוא חשף את זה שאותם רוצחים של הרב כהנא הם בעצם אלה שדידקו בתאומי. נכון, נכון. ועוד הרבה. היו הרבה דברים שפורסמו גם מעבר לים, כמובן. תשמע, כן, לצערי, אין לי את ה... מנגנון ואת הכספים ואת היכולת להתעסק עם זה כל... זאת אומרת, או מישהו אחר שידחוף את זה. אני עושה ב-14 שנים האחרונות מאז שהוא נפטר את מה שאני יכול לעשות בחומרים. הוא השאיר לי מלא חומרים של 51 שנות פעילות. לא סולחים לו אפילו שהוא היה שותף לתסריט של חגיגה בסנוקר? איך זה יכול להיות? כן, זה אלי תבור, חבר שלו הביא אותו לשם. גיליתי את זה אפרופו, רק כשהייתי סטודנט באוניברסיטה בתל אביב, באו חברים אליי הביתה ללמוד, ושמנו קלטת של חגיגה בסנוקר, אף פעם לא ראיתי את זה לפני זה. בסוף הסרט מופיע קרדיטים, חבר, אני באמת לא ידעתי. אמרתי, תגיד, תחזור אחורה רגע, זה לא אבא שלך? אמרתי, וואלה, כאילו, אוקיי, חגיגה בסנוקר. תגיד לי, אבא שלך נפטר, הוא נפטר בתור אדם עצוב, בתור אדם שהוא חשב שהוא נשכח. לא, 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 לא. הוא יגיד שנדבר עליו פה יום אחד? לא דיברנו על זה, אני לא יודע, אבל לא בתור אדם עצוב. הוא עבד עד לרגע האחרון, עד טיפת נשמתו האחרונה, באמת, הוא אהב את מקצוע העיתונות הזה, זה היה אצלו בנשמה, ומעבר לזה שהוא לקח את מה שקורה במדינה, הוא היה נאמן לאמת, למדינה, לארצו, לעמו, שילם על זה מחיר כבד. יש היום עיתונאים ברמה של אבא שלך? אני חושב שכן. אני חושב שכן? אני חושב שכן. אני לא... אתה יודע, אנחנו בתקופה אחרת, זו תקופה של רשתות שאני חושב, גם ב-14 שנה שעברו, אני מדי פעם חושב על זה, כי הוא לא עבד על מחשב. אבל הוא כן רצה, הוא רצה כל מיני אוטלטים של לכתוב בהם, וזה עוד לפני תקופת פייסבוק והרשתות והטוויטרים, שאם הוא היה חי היום, הייתה לו את הפלטפורמה, הייתי עוזר לו בשמחה לכתוב מה שהוא רוצה. אני כותב, אני כותב מהצד. אתה מתגעגע לאבא? מתגעגע מאוד, כן. אני מתגעגע מאוד, ובמיוחד בהקשר של המדינה. אז הרבה פעמים, הרבה סיפורים, זה מתקשר לי לאבא. אני לא יכול לנתק את זה, מה הוא היה חושב, מה הוא היה עושה, מה הוא היה אומר. היינו רוצים את חוות דעתו. אני רק אסיים בדבר אחד, כן, שאנחנו בטח לא מסכימים עליו. כן. אני פסימי לגבי המקום הזה, לצערי. אני אופטימי. אוקיי. אבל, מכבד מאוד את אבא שלך. תודה רבה מירב אלחדיף. תודה רבה שמעון. ליטל שמש המדהימה שנמצאת כרגע במשדר המרכזי בירושלים, השידור עובר עלייך.